מצטערת על מה שקרה בחדר הניתוח. מה זה היה? מה קרה לך? חודשה אני חרחורת, לא יודעת להבין את זה. נדגתי משהו? קרה משהו באמץ? לא קרה שום דבר, זה בסדר גמור. למה התעקשתי נטש אם הרגשת כל כך רע? הייתי בטוחה שהתגברתי על זה. היה כדאי שתפגשי פסיכולוג. בשביל מה פסיכולוג? לפני לי קטע קשה איתו, ראית? קשה. טסתי 10 שעות, מהמטוס רצתי ישר הביתה, משם ישר לבית חולים. לא אכלתי כלום כל היום. אוכל חדש, זה רק מחדר הניתוח. מה זה שייך? נפגש עם הפרופסור, הוא היה רע מאוד. שמעתי, אני עדיין לא מבין מה הקשר. אני לא יכולה לעבוד איתו. מה זאת אומרת? משהו באישיות שלו עושה לי רע. באישיות שלו? בקושי הכרתם. בכל זאת, החלפנו כמה משפטים מאוד חשובים. גליה, אתה הרגשת רע. אני לא חושב שבמצבך יכול לשפוט. מה הוא עשה? אני חושב שהוא יתנהג איתך מהכלל. החוד שלו מורתה עליי. וזה קשור למה שקרה היום. לא. קשה לי להאמין. הוא רופא מבריק ואדם נפלא. תאמיני לי שאם את תעבדי לצידו תפרחי. הרופא הזה הוא סתם, אין לי הרבה כאלה. אני רוצה שהוא ירגיש רצוי והוא. בסדר, את ההרגישה הזאת אני לא יכולה. זה תמציא! זה חשוב לי. זו השנה הראשונה שאני מנהל את בית החולים. את יודעת מה זה בשבילי. ותמצאי דרך להתנצל בפניו, הוא הציל חולה שלך. אין מישהו אחר שנהל את היחידה להשתלות? אני לא רוצה אף אחד אחר! הוא ירים יחידת השתלות מפוארת, מביא איתו תקציבים למחקר, ניסיון של מאות השתלות. זה משהו אישי, אתם כבר נפגשתם? מה, באיזה קונגרס? מה? הוא היה מפקד שלי בצבא. אני הלכתי קורס לחבישות. הוא חושב שאני מדריכה גרועה. שאני לא מקדימה את החבישות כמו שצריך. הוא רוצה להדגים אחרות במקומי. לא נתתי לו. הוא רוצה להדגים עליי. זה היה אולטימטום. אם הייתי מסרבת הייתי עפה. הוא ינהל את היחידה להשתלות. את מנהלת את המחלקה הכירורגית וזה יסתבר. ואם לא? מוריס, פעם ראשונה שאני מבקשת ממך להתחשב בצרכים שלי! את מנתחת מצוינת, אבל מעולם לא נהיית מוסד. אל תתערבי באינטרסים של בית החולים. חייבנו שלעולם לא נערב את הרגשות הפרטיים שלנו עם הצרכים של בית החולים. מוריס, זה לא שייך ליחסים שלנו. גם אם לא היה בינינו קשר, הייתי באה אליך ואומרת, אני לא יכולה לעבוד עם האיש הזה. הוא מאיים עליי על שיקול הדעת, על היציבות הנפשית. אני צריכה שתתמוך בי, גם אם אני לא מצליחה להסביר את עצמי. אני מאוד רוצה לתמוך בך. אני מוכן לעזוב את הבית ולעבור לגור איתך. זה לא קשור לזה. בוודאי שזה קשור. אי אפשר להמשיך ככה, גם אני כבר עייף. זה קרה שאתה פתאום. זה לא פתאום, תמיד רציתי, אבל אשתי, את יודעת, לא יכולתי לעזוב אותה. וגם בעזרת הצלם שלך, תום. שלח לי כמה צילומים הביתה. מלבד כמה ניתוחים, היו שם גם תמונות שלנו ביחד. מה פתאום שלך? הוא הסביר את עצמו מצוין. גליה, נמאס לי לנהל חיים כפולים. אני לא בטוחה. למה לא? אני לא יודעת אם אני יכולה לעמוד בעיתוי הזה. מה רע בעיתוי? אני לא יודעת. מה את בעצם אומרת לי, גליה? אני לא יכולה לקבל החלטה כזאת ב5 דקות. זה קצת פתאומי. אני לא יכולה להקליט מה קרה בחדר הניתוח. מוריס, אני לא יכולה לחיות עם מישהו בבית אחד. ניסיתי כמה פעמים, זה לא הייתה. כל הקשרים שלי נכשלים. מעולם לא הצלחתי לחיות עם מישהו לאורך זמן. לא שמה שיש בינינו מחזיק מעמד. כי זה אף פעם לא מתממש, אני כמו שכן שקופץ לביקור. מה לא מתממש? אין לך אמון בי. זה הקשר הכי אינטימי שהיה לי. אז מה מפחיד אותך כל כך? לאבד אותך? חשבתי לאבד אותך? אמרתי שלתום זה היה סיוט. אתה יודע, התאמצתי בשביל הבן שלי, היה לי חשוב שתהיה לו משפחה. אני לא עוד ניסיונות כישלונות. אוי, זה תמיד, יש פה משהו שעובד. אני צריכה זמן. בואי ננסה. גליה, את צריכה להחליט. אני עוזב את הבית. אתה הולך? שערי כמה ימים בבית, אל תבואי לעבודה מחר אל תדאגי למחלקה, אנחנו נסתדר. אני מרגישה מצוין, אין שום סיבה להישאר בבית.
סליחה שאני חוזר שוב לעניין הפרופסור, אבל אם את בכל זאת מגיעה מחר, אני מבקש שתתנצלי. אני חושבת שלא הבנת אותי. זה או הוא או אני. תצטרך לבחור בין שנינו. את לא מציגה לי אולטימטום, ואת לא סוחטת אותי, ברור? אני חושבת שזה בדיוק מה שאני עושה. אני הסברתי לך שאני זקוק לפרופסור הזה, ואת תעשי מאמץ! אני לא יכולה לעשות שום מאמץ. גם לא בשבילך. זה לא מכובד לוויכוח הזה, לא במאמץ שאת נמצאת. מה זה מכובד? ננס את זה. מה? בצבא. תנו להם מחיאות כפיים.